אני רוצה להראות לכם סרט ממש בהמשך ישיר, וידאו קצר מאוד של שתי דקות בלבד. הוידאו הזה הוא שתי דקות מתוך עבודה של 56 דקות, שתי דקות של שיר ארס. העבודה הזאת היא של שתי האומניות הדסה גולדוויכט וענת וונובוי. הן הכינו את העבודה הזאת לכבוד התערוכה לילה טוב שהוצגה באגף הנוער לפני 3 שנים. האוצר הוא קובי בן מאיר. לשמחתנו מוזיאון ישראל קנה את העבודה הזאת לאוסף שלו. היא מוצגת עכשיו בתערוכה אחרת, בתערוכה בקופסה באגף הנוער, אתם יכולים לראות אותה. ואם יש משהו שיכול לסכם את שתי ההרצאות של הבוקר, ואולי גם לחבר בין שתיהן, זה ממש הוידאו הזה של שתי דקות, השטחה של היררכיה, של היררכיות. יש כאן את מנהל המוזיאון, מנקים, שומרים, אנשי ביטחון, עוצרים. כל אחד נזכר בשיר ששרו לו בילדותו כשיר ארס, ומגיש אותו לנו. אז תהנו. When the moon shines o'er the lonely pines and the sleepy world has gone to rest, I lie a dreaming, my thoughts are scheming, and the music so enchanting, fireflies are dancing to the sweet tune that we love to croon, that the thrushes sang in June. Nami azghiri nami taghtiki bihrami wa hrami min wara' alward wal wardi bitahibbik nami. Nomi nomi yaldati shakha za nikhda shili. Nomi nomi li נומי נומי ילדתי רוני שלא יקנו נומי נומי לי אנטושקה אנטושקה פיידיום קפת קרטושקו אנטושקה אנטושקה פיידיום קפת קרטושקו צילי פילי טרלי ולי это мы не проходили это нам не задавали Tarum pam pam tarum pam pam Laila tov eradem atsom enecha vanuma atzipor kvar baken nirdema nirdema Au clair de la lune mon ami Pierrot prête-moi ta plume pour écrire un mot Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Na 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 pour l'amour de Dieu.